אני מכיר את אלעד מאותו רגע שאני פרצתי בישראל. ואני בתור בן אדם, כשאני חולה, אני הולך לרופא מוסמך. כשאני מתחיל עסק חדש, אני הולך לבן אדם מוסמך שיכול להסביר לי מה לעשות. וזו הטעות הגדולה של רוב אנשי עסקים בעולם, לא רק בישראל, שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל. כמו שאתם לא הולכים לעשות לעצמכם חס ושלום ניתוח לב, גם לא פותחים עסק בלי ייעוץ. זה דבר כל כך פשוט שחוסך כל כך הרבה אלפי, אם לא מאות אלפי שקלים בעתיד, שמבינים את זה רק לאחר מכן. אנחנו כל כך אומרים לילדים שלנו כל הזמן שצריך ללמוד את טעויות של אחרים, בזמן שאנחנו כל הזמן לומדים על טעויות של עצמנו. אני עברתי הרבה דברים בחיים, ואתם מכירים אותי, אני מקווה, רובם מכירים אותי, ותמיד אומרים, איך זה, אתה היית בישראל, הצלחת, היית באמריקה, הצלחת. ההצלחה היא כשאתה שם סביבך אנשים מוצלחים. אנשים שמלמדים, שדוחפים, שמסבירים. כמו שכשאנחנו נולדנו, לרובנו היה מי? אמא ואבא. שכשהיינו נופלים, הם היו עוזרים לנו לעשות הצעדים ראשונים. אל תפילו את עצמכם בלעשות לבד. זה לא משתלם. למה אנחנו שומעים כל הזמן שמייקרוסופט קונים איזשהו סטארט-אפ בישראל במיליארד, ב300 מיליון, מה הם דפוקים, הם לא יכולים להעתיק, לעשות משהו דומה? יכולים. אבל הזמן. הזמן הוא דבר הכי יקר שיש. ובגלל זה שווה לקבל ייעוץ כדי לחסוך. כל מה שילד מלמד, יש את זה ביוטיוב בחינם. אבל ייקח עשרות שנים, מה שלקח לו, כדי למקסס את זה לדברים באמת חשובים, בנושאים מאוד חשובים. אז או שאתה מבזבז 20 שנה ואז מגיע למשהו שהיית יכול לרכוש היום, או שאתה קופץ ישר לשלב הבא. זה העניין. אנחנו כולנו מרוויחים שונה, כולנו חיים שונה, אבל כולנו משלמים מאותה מטבע. כל אחד ממכם, כולל אותי, כולל ביבי נתניהו, משלמים מאותה מטבע. הזמן שלנו. הזמן שלנו. הזמן. יש אחד שיעשה בזמן הזה 100 שקל, ואחד יעשה 7 שקל, והשני יעשה 20 מיליון. הכל תלוי בתפוקה שלנו. לכאורה. אז מה שאנחנו מכינים עם אלעד, זה אני אפילו לא יודע איך לתאר את זה נכון. אני אעזור. קודם כל, תודה רבה על הפרגון, זה לא היה מובן. לא, מה זה? אני מבקש. אני לפני 7 שנים פרצתי, דבר ראשון. סיפור הצלחה. מצאתי בן אדם אחי, שלי אמרו החברים שלי, שהוא הכי מוסמך בנושא, ושאלתי, איך עושים עסקים בישראל? כי כל מה שעד אז ידעתי בישראל, זה לקבל תואר בטכנאות שיניים מוסמך, לשרת בצבא, ועזבתי ישראל. חזרתי, לא ידעתי איך עובד ישראל, לא ידעתי איך עובדים עסקים. ולפני 7 שנים, כשפרצתי, בחודש הראשון שנחתתי, באתי לאילת. תוצאה אתם כבר יודעים. תודה רבה.